תרגיל זה עוסק בנושא של פונקציה סתומה ונגזרות חלקיות, בעצם הגרסה השלישית לשאלות פונקציה סתומה, שזה לחשב ביטוי. שימו לב מה עשה המרצה בתרגיל הזה. הביא לנו ביטוי, קרא לו a, יש בו את z תג לפי y ויש בו את z תג לפי x, כמובן שיש בו גם את z, ואמר לנו שהפונקציה z בעצם מקיימת את המשוואה הזאת. שימו לב שבמשוואה הזאת יש את הפונקציה f האבסטרקטית, שאנחנו לא יודעים עליה כלום חוץ מזה שהיא גזירה. התשובה הסופית שלנו צריכה להיות החישוב של a. בשביל זה אנחנו נרצה תחילה לחשב את z תג y ולחשב את z תג x, להציב אותם ולראות מה יצא. אבל מאיפה מביאים את זה? מביאים את זה מהמשוואה הזאת, שזה בעצם משוואה סתומה, כי לא ניתן לבודד את z. z נמצא פה, z בריבוע, ו-z נמצא בתוך f. לא ניתן לבודד אותו, לכן צריך לפנות לטכניקה של פונקציה סתומה. אז כאמור, תחילה נגדיר את המשוואה. לאחר מכן, אנו בסך הכל רוצים למצוא את z תג y ואת z תג x. נצטרך את הנגזרות החלקיות של המשוואה, שהרי מכאן נוכל לחשב את z תג y ואת z תג x. במקרה שלנו z היא הפונקציה, אז z תג x מהנוסחה שווה למינוס קו שבר f תג x למעלה, f תג z למטה. מאוד דומה לz תג לפי y, f תג y למעלה, f תג z למטה. ונעבור לפתרון. אז כמו שאמרנו, מהמשוואה הסתומה נגדיר את המשוואה הגדולה f. f שווה ל-x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע מינוס f של z חלקי y כפול y. כל זה למעשה המשוואה שלנו. f תג x של המשוואה הגדולה זה 2x, זה x בריבוע גזור, ואין יותר x'ים. f תג y של המשוואה הגדולה זה 2y, ופה יש נגזרת של מכפלה. יש פה את y כפול f, וגם בתוך f יש y. הנגזרת של y זה 1 כפול f לא גזור, ועוד הנגזרת של y, ועוד y לא גזור כפול הביטוי שאחריו גזור. הנגזרת של f זה f תג כפול הנגזרת הפנימית לפי y זה z חלקי מינוס y בריבוע. f תג z שווה ל-2z מינוס y, ונגזור את f, כי בתוך f יש z, אז זה f תג כפול 1 חלקי y, שזה הנגזרת הפנימית של מה שהיה בתוך f. ניתן לחשב את z תג x, שזה מינוס קו שבר f תג x, חלקי f תג z. f תג z זה 2z מינוס f תג, אחרי שצמצמנו את y. נמשיך לחשב את z תג y, שזה מינוס קו שבר, f תג y, שזה 2y מינוס f של z חלקי y, מינוס פלוס z חלקי y כפול f תג. פשוט סידרנו את f תג y קצת יותר יפה. וכאמור במכנה יש את f תג z, שזה 2z מינוס f תג. כעת ניתן לעבור לחשב את הביטוי a, ולהחזיק ידיים חזק ולצפות ש-f ו-f תג לא יהיו חלק מהביטוי. זה 2xy כפול z תג x, z תג y, ועוד x בריבוע מינוס y בריבוע מינוס z בריבוע כפול z תג x. נעשה מכנה משותף שהרי לשני האיברים החיבוריים האלה יש את אותו מכנה, ונסמן ב-b את מה שיצא במונה ביניהם. 2xy כפול מינוס 2y זה
מינוס 4xy בריבוע, וכן הלאה. נחשב את הסוגריים האלה כפול 2x, זה מינוס 2x בשלישית, פלוס 2xy בריבוע, פלוס 2xz בריבוע. כיוון שעדיין לא הגענו לביטוי שאין בו את f ואין בו את f תג, נצטרך להמשיך לעשות פעולות אלגבריות על סמך הנתונים. נתבונן בנתון הזה, y כפול f שווה ל-x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע. וגם כאן יש את y כפול f, נחליף אותו ב-x בריבוע ועוד בריבוע. נצמצם את האיבר הזה למה שדומה לו כאן, ונוציא 2x החוצה. 2x יישאר לנו מינוס y בריבוע מהאיבר הזה, אחרי שצמצמנו עם זה. מהאיבר הזה יישאר מינוס x בריבוע, ומהאיבר הזה יישאר לנו פלוס z בריבוע. כאמור, גם בגורם הזה יש 2x, ואנו יודעים ש-y כפול f זה הביטוי הזה. אז y כפול f זה x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע. וגם באיבר הזה יש 2x, ונשאר שם מינוס z כפול f תג. שוב, ניתן לצמצם את האיבר הזה עם זה, ומינוס x בריבוע עם פלוס x בריבוע. ניתן לראות שבסוגריים האלה נשאר z בריבוע פעמיים, ונשאר גם z. אז בואו נוציא z החוצה, והביטוי b יהיה שווה ל-2xz, מה שנשאר בפנים זה z, זה 2z מינוס f תג. בדיוק מה שציפינו, מכיוון ש-2z מינוס f תג מצטמצם עם המכנה הזה. זאת אומרת ש-b זה 2xz כפול 2z מינוס f תג, נחלק ל-2z מינוס f תג. הביטוי הזה והביטוי הזה מצטמצמים, מה שמשאיר אותנו עם תשובה סופית ש-a שווה ל-2xz, ממש כמו שציפינו, ללא f, ללא f תג.